קטע שנקרא מרש סקוטי, ובו אפשר יהיה לראות מה הגיטרה מסוגלת לעשות מעבר לנגן צלילים של גיטרה כמובן, ובקטע הזה אני אחכה כלי נגינה סקוטיים שונים על הגיטרה. כלי סקוטי מפורסם, נכון שאת יודעת חמודה? מה מנגנים בסקוטלנד? כזה מין חמת חלילים, כזה, כמו שואב אבק כזה. טוב, אז אני אחכה חמת חלילים על הגיטרה, גם טוטים, חצוצרות, טרומבונים, כל ה... יאללה.